אלא בדולח הייתי בברלין, שוב פעם אבא שלי. הלכנו בקורפוס שוב פעם, מומות, באמת הפעם שברו כל מה שרקים שם דולח זה זכוכית, כל העיר נשמע שזכוכית נופלת ונשברת, בכל הרובעים. והגענו לבית הכנסת, שבו נהייתי בר מצווה. ועמדנו שם על שתי בלטות ממול לבית הכנסת, וראינו איך שהכיפה של בית כנסת קורסת לתוך בית הכנסת, ובית הכנסת בער, והנאצים הוציאו מבית הכנסת את ספרי התורה, ושרפו אותם בערימה. ואני עם אבא שלי עמדנו שם שתי בלטות והסתכלנו על זה וכשזה נגמר אנחנו עזבנו. הרגש זה לא יכול להיות שהגרמנים שאנחנו חיים איתם שזה יימשך ככה, זה אפיזודה. זו הייתה האווירה. ובאווירה זו גם נכנסו לליל הבדולח ולא תפסו אותו. והוא בא אליהם במהלומה, ‫אני זוכר, זה אני זוכרת, עם אמא עמדה לבנה ובכתה. מה קרה? אני כן זוכר שהיא טלפנה לחברים לא יהודים. היו לה יותר חברים לא יהודים מאשר יהודים. שום תשובה. אף אחד לא.